סקר חדשות 14, יממה אחרי המבצע הנועז לשחרור החטופים ברפיח, ועל רקע השיחות בקהיר שהסתיימו בדקות האחרונות. אז לפי הסקר שלנו, אילו הבחירות היו נערכות היום, אלה היו התוצאות. הליכוד, אתם רואים, עם 28 מנדטים, המחנה הממלכתי עם 26, יש עתיד 12 מנדטים, ש"ס עם 9 מנדטים. נמשיך הלאה, עוצמה יהודית מיד תראו עם 9 מנדטים, גם ליברמן וישראל ביתנו עם 9, יהדות התורה עם 8 מנדטים, רע"מ עם 6. נעבור לציונות הדתית, שם בצלאל סמוטריץ' עם 5 מנדטים, מרץ עם 4, חד"ש-תע"ל גם כן 4, העבודה ובל"ד לא עוברות את אחוז החסימה גם בסקר הזה. עכשיו בואו נראה את החלוקה לגושים לפי הסקר הזה. ובכן, שימו לב, הקואליציה עם 59 מנדטים, 51 לאופוזיציה, המפלגות הערביות עם 10 מנדטים. שאלנו גם את שאלת ההתאמה, מי מתאים לכהן כראש ממשלה. 47% עונים נתניהו, צריך להישאר בתפקידו. 34% מי שמתאים לעמוד בראש הממשלה הוא בני גנץ. בהתמודדות ראש בראש בין ראש הממשלה לראש האופוזיציה, נתניהו עם 49%, 28% יאיר לפיד.